חשוב שיוכל לספר ולדווח מה קורה במועצה הדתית. נתחיל בתחום המקוואות. הייתה לנו, וסיפרתי את זה לעובדי המועצה הדתית, וחלק מהאנשים שיושבים פה שמעו את זה. ביום חמישי לפני כשבוע, אנחנו הקטנים, הוד השרון, מהמועצות הדתיות הקטנות בארץ, הגענו לאולם האירועים של ישראל יפה, כאשר באולם ישב שר הדתות, מנכ"ל משרד הדתות, הרב גרוסמן, רב מגדל העמק ויושב ראש התחרות לבחירת המקוואות היפים בארץ. ישבה ביתו של הרב עובדיה כמרכזת הוועדה לתחרות, וכל בכירי משרד הדתות וכל ראשי המועצות הדתיות בארץ. כלומר ירושלים, חיפה, תל אביב, פתח תקווה, ראשון, אשדוד. והייתה לנו גאוות יחידה כאשר שר לענייני דתות בא והכריז שהוועדה החליטה שהמקווה היפה ביותר בארץ והמקווה שבנוי בתוכנית הראויה ביותר, השירות הטוב ביותר שניתן, זו העיר הקטנה הזאת שנקראת הוד השרון. הייתי גאה לעלות עם הבלניות לקבלת דגל היופי. זה המקום, זה הדגל מספר 1, וכבר הבלניות סיפרו לי פה ברמת הכוסית של עובדי המועצה הדתית, אמרו לי שכבר הם מקבלות טלפונים מכל הארץ, מדברים על העניין הזה, איך אפשר לבוא ולראות את המקווה הייחודי והמיוחד הזה. אני פשוט, איך אומרים, הייתי גאה בכך שאנחנו מקום ראשון בארץ. כל אחד חושב, וחלק מפה ותיקים. ואני סיפרתי לעובדים, ואתה מוותיקי הוד השרון, כאשר ישבתי מול חי אדיב, וסיפרתי לו, הוא היה חדש אז בתפקיד, שכל בעיות הדת יגיעו לשולחנו אם הוא ירצה או לא ירצה, וכמו שאזרח יש לו בעיה בנושא לכלוך, פונה לראש העיר, תמיד מגיעים לראש העיר. וסיפרתי לו שמקוואות הוד השרון נמצאות במצב, כולם משנות ה-40 וה-50, כאשר זה בושה וחרפה, כאשר נשים מביאות מביתם סבונים כדי להגיע למקווה. זה לא היה לפני 100 שנה, זה היה רק לפני מספר שנים. וחי אדיב אמר, אבי, אני לרשותך בכל דבר. בכל דבר. אני בא מבית דתי, בית עם מסורת, הדת חשובה לי, ואני לרשותך בכל דבר ודבר. וזאת ההזדמנות באמת להודות לחי אדיב, שבאמת דלתו פתוחה בפניי, והוא היה שותף מלא לגאווה הזאת. במועצה דתית הוד השרון פעמיים זכתה כמועצה דתית מצטיינת ב4 שנים האחרונות. כל דבר כזה, פרט לתעודה והכבוד, גם זה מענק של 350,000 שקל. גם הפעם קיבלנו בתמורה לפרס של המקווה היפה והמיוחד בארץ, קיבלנו גם מענק כספי, והודעתי לעובדים שכל הפרס הכספי יינתן רק לטובת העובדים. כלומר, העובדים השקיעו, העובדים נתנו, נחשוב יחד איך נשקיע את הכסף הזה לטובת העובדים ורק לטובת העובדים. וביקשו ממני, ותראו את זה השבוע, זה לא מתחיל ונגמר במקווה אחד. מה שהיה לפני מספר שנים כבר לא קיים. כל המקוואות שלנו, ויש פה את התעודה שתראו, הם 5 כוכבים שהוענקו על ידי ישראל יפה. כלומר, כל המקוואות שלנו הם ברמות הכי גבוהות בארץ. כלומר, לא מדובר במקווה אחד בודד, אלא נעשתה פה מהפכה בתחום המקוואות. כאשר אני לקחתי על עצמי את
גיוס הכספים לטובת בניית המקוואות ושיפוצם, וראש העיר לקח על עצמו ועל העירייה את כל נושא הפיתוח, ואני לא אשכח את זה, ובאמת אני גאה בכך, כמו בצבא, שבמקווה רמתיים, מי שזוכר איך נראה המקווה הזה, אני מציע לכם לגשת לראות אותו היום. פרט לקירות החיצוניים, אין בו שום דמיון למקווה הקודם. מקווה לתפארת שזכה הפעם ב5 כוכבים, ואני זוכר את חי, שבועיים לפני בואו של שר הדתות לחנוך את המקווה, ולא היה לנו בפיתוח כלום, קרא לכל הצוות המקצועי ואמר עד ביקור השר, כל הפיתוח יעשה, ועבדו 24 שעות, והשהשר בא וחתך את הסרט, היה פיתוח מדהים מסביב. ולכן אנחנו נבחרנו כפיילוט, כמועצה דתית, שמועצות דתיות וראשי ערים יבואו ללמוד על מערכת יחסים בין רשות למועצה דתית, אשר בסופו של דבר התושבים זוכים בהנאה הזאת ובפירותיה. ואני אביא עוד 2 דוגמאות שסיפרתי לעובדים. דוגמה אחת שגם חי היה שותף להכנסת ספר תורה לזכרם של חללי הוד השרון, ויושב ראש יד לבנים ניגש אל חי ואליי ואמר לי, אנחנו מבקשים את הדיסק של כל האירוע שהיה פה היום. אני בעיקר, עשו את אותם טקסים בערים כמו פתח תקווה, אשדוד, ראשון. אנחנו לוקחים את הדוגמה הזאת ונחייב את כל הערים הבאות שיכניסו ספרי תורה לזכר חללי צה"ל, שיעבדו באותה מתכונות כמו הוד השרון הקטנה הזאת. בנוסף, שיתוף הפעולה, למרות שזה לא קשור למועצה דתית, בערב יום כיפור, וכל הציבור מוזמן, יצאו הזמנות ומודעות, יתקיימו סליחות עם הלהקה קולות מן השמיים, שחלק מכם שמעו אותה בערב יום העצמאות, יגיעו ותהיה תפילת סליחות וטקס מרשים להסרת עלות לאותם לוחות. לזה אני קורא שיתוף פעולה בין רשות מקומית למועצה דתית. בנוסף, זה בטח אני מוצף בטלפונים, ולכן אני אעדכן אתכם מה קורה בנושא הרחבת בית העלמין נווה הדר. אנשים נמצאים ובצדק בתחושות מה יהיה מאחר ואם לא היו לנו פתרונות, היה קורה פה מה שקורה עם ערים אחרות, ותושבי הוד השרון היו נקברים בבית עלמין ירקון. ולכן מהלך שעשינו, ראש העיר ואנוכי לפני כ7 שנים, ראינו את הבעיות שיהיו בעתיד, ויצרנו קשר עם מנכ"ל מינהל מקרקעי ישראל בדיון ששכנענו אותו כמה חשוב להרחיב את בית העלמין. הוא אישר לנו את העניין. זה הליך ארוך, בירוקרטי, קשה, ששנים אנחנו עוסקים בזה, ורק בחודש האחרון הגענו לסוף הדרך, ובחודשים הקרובים נתחיל בהרחבת בית העלמין נווה הדר, ויהיה בעזרת השם, אם חס וחלילה לא תהיה מגפה, פתרון ל20 שנה לפחות, ואז כולנו, אני לא יוצא. מה? אם תהיה תחיית המתים, תהיה תחיית המתים, אז יבנו שם מגדלים. הלוואי ונבנה מגדלים. ולכן פתרנו גם את הנושא הזה. אנשים התקשרו אליי ורצו לקנות חלקות קבר בחיים, ואנחנו לא מוכרים בגלל שחששנו שיהיו בעיות בעניין הזה, ולכן אני יכול לבשר שברוך השם זכינו בכך, ונחתם חוזה עם המינהל, ובחודשים הקרובים יתחילו בהרחבת בית העלמין. אני מבקש מראש העיר רק עוד משהו. אמרת הכל, מה? לא, הם רוצים שתבטיח דברים. רק לבוא ולהגיד לכם, כמו כל שנה, רק שתראה, כל שנה מועצה דתית נותנת מתנה לגבי בתי הכנסת. אנחנו אוהבים להיות מקורים. לפני שנה זה היה שופר, אתה זוכר? והפעם זה להבדלה, הסט הזה, כל בית כנסת. יש גם את השם של הגבאי שם? לא השם של המועצה הדתית. הגבאי מוסיף על חשבונו את שמו.
בבקשה, ראש העיר. טוב, קודם כל, אחרי צהריים טובים. באנו לברך באמת ולהגיד ברכת חג שמח, שנה טובה ומתוקה, משגשגת לכל אחד בביתו, בבית הכנסת, למתפללים, לתושבים ולעם ישראל. ולעם ישראל. כנציגי ציבור, קודם כל באתי לברך אתכם ולהודות לכם על תרומתכם ועל פעילותכם בבית הכנסת ובקהילה. יש לנו פה צוות של המועצה הדתית ויושב ראש המועצה הדתית. אני מודה לך מאוד על כל שיתופי הפעולה, רק בשיתוף פעולה, רק בחיוך, רק באהבה אפשר לייצר הרבה דברים. אני רוצה להודות לכל הרבנים פה ולכל מי שנמצא פה. אבי דיבר על בתי הקברים, 18,000 קברים אנחנו בונים שם, וזה לא מובן מאליו, וזה תהליך ארוך כמו שאבי הסביר. ואני מאמין שבחודשים הקרובים ניכנס לתוכנית מפורטת ושתהיה נצא לדרך. כך שהבטחנו לשנים הבאות את המתכונת הזאת שאם יש פה תושבים ותיקים וכולנו רוצים להיקבר בהוד השרון רק אחרי 120, אז שיהיה לנו את זה פה, ועשינו את זה. זה לא היה פשוט, ועל כך אני מודה גם לאבי ועל שיתוף הפעולה. אז זו ההזדמנות להגיד שאני אוהב אתכם מעריך מאוד את פעולתכם. יש לנו עוד הרבה מה לעשות, יש כל מיני הבטחות שקיימנו וכל מיני הבטחות שעוד לא קיימנו, אבל נקיים אותם. אז זהו, אז תודה רבה בכל אופן. תודה רבה לכם, חג שמח. שנה טובה. ושמחה ובריאות ואושר והכל. לכל עם ישראל. תמשיך להיות ראש עיר. קודם כל בריאים ושלמים. חיים. אתה שעיר, חי. העיקר שרצה מי שהצילם. אתה תמכור לעיתון ירוק את הזכויות. יש תשובה לזה, חי.